פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת שלח שנת תשפ"א, עוסקת התורה בתחילתה בנושא שילוח המרגלים. חטא המרגלים כידוע לכולם מביא את עם ישראל להישאר במדבר במשך 40 שנה, ונאמר בספר תהילים, אומר דוד המלך במזמור קובב, ואם עשו בארץ חמדה לא האמינו לדברו, וירגנו באוהליהם, לא שמעו בקול השם, וישא ידו להפיל אותם במדבר, ולהפיל זרם בגויים ולזרותם בארצות. אומר רש"י, וישא ידו בשבועה להפיל זרם בגויים, ומאותה שעה נקרא עליהם חורבן הבית. שהרי ליל תשעה באב בכו, ואמר הקדוש ברוך הוא, הם בכו בכייה של חינם, ואני אקבע לכם בכייה לדורות. זאת אומרת, כתוצאה מחטא המרגלים, מה שיצא מזה זה גם חורבן של שני בתי המקדשות, גם חורבן הבית הראשון וגם חורבן הבית השני. לאחר פרשת המרגלים, עוסקת התורה בעוד חמישה נושאים. הנושא הראשון הוא פרשת נסחים, לאחר מכן נושא הפרשת חלה, שגגת עבודה זרה, מקושש ופרשת ציצית. כמובן שצריך ביאור מה הפרשיות האלה נכנסו כאן בפרשה אחרי פרשת מקושש. מניין נסחים וחלה היה אמור להיות בחומש ויקרא, נושא עבודה זרה גם כן בחומש ויקרא. פרשת מקושש, השאלה מתי זה היה, תכף אנחנו נראה מה שכתוב בחז"ל. והנושא של פרשת ציצית, על פי המדרש, ציצית קשור לעניין המקושש. אז אם אתה כבר מביא מקושש, אז יש לך גם את הציצית. אבל השאלה, מה כל הפרשיות האלה נכנסו למקום אחד, לפרשה אחת, זה נושא שצריך לעמוד עליו בעזרת השם. נקדיש לזה פעם שיעור, לנסות לחבר את כל הנושאים שיש לנו כאן בפרשה. היום היינו רוצים לעמוד על נושא אחד, והוא פרשת המקושש. זה הנושא שאנחנו רוצים לעמוד עליו, ביחד עם פרשת ציצית, עם כמה וכמה חידושים נוספים על דברים שכבר דיברנו בעבר. פרשת המקושש, עוסקת התורה, נקרא את הפסוק בפנים, אומרת התורה בפרק ט"ו, פסוק ל"ב: והיו בני ישראל במדבר, וימצאו איש מקושש עצים ביום השבת, ויקריבו אותו המוצאים אותו מקושש עצים אל משה ואל אהרון ואל כל העדה, ויניחו אותו במשמר, כי לא פורש מה יעשה לו. מצאו אדם שקושש עצים ביום השבת, התורה לא אומרת איזה מלאכה זה היה, התורה גם לא אומרת מי זה היה. מצאו איש מקושש עצים ביום השבת, והמעניין הוא שהחידו בנחל קדומים כותב, שלא תחשוב שזה איזה מחלל שבת, שמחלל שבת לאחיס או מחלל שבת לתאובוין. יש אחד שמחלל שבת, עובר על כל העבירות של שבת, נוסע בשבת, מעשן בשבת, רחמון לליצן, עובר על כל העבירות שבתורה. המקושש עצים עשה רק עבירה אחת, כמובן עבירה אחת זה טרגדיה, אבל הוא אומר, מעניין שהתורה כותבת מקושש, התורה כותבת מם קוף שין שין. החאורה יצא להיות כתוב מם וו, מם קוף וו שין שין, מקושש. הוא אומר, כתוב מקושש חסר, כותב אחידו, מקושש בגימטריה 740, שין שין זה 600, ועוד קוף זה 100 זה 700, ועוד מם זה 40. הוא אומר, גימטריה של שבת זה 702, זה גימטריה של שבת. כמה חסר לך להשלים עד המספר של 740? 38. כותב אחידו, יש למתת מלאכות בשבת. הוא אומר, הוא שמר על המתת מלאכות של שבת, רק עבירה אחת הוא עבר. לכן הוא אומר, מקושש חסר, כדי לרמוד לך שרק עבירה אחת עבר המקושש ולא יותר. כך כותב אחידו, לכן התורה פותחת, מצאו מקושש עצים ביום השבת, לומר לך שהעבירה הזאת אחת מלמתת מלאכות, זה העבירה שהוא עבר. רש"י הקדוש כותב כאן שהפרשה הזאת עוסקת בגנותם של ישראל, כך כותב רש"י. בגנותם של ישראל דיבר הכתוב שלא שמרו אלא שבת ראשונה
ובשנייה בא זה וחיללה. רש"י מעתיק את דברי הספרי. השאלה של כל אחד שואל את עצמו, מה זה, איזה שבת ראשונה? שבת ראשונה שמרו, ובשבת השנייה זה וחיללה. מתי זה הראשונה ומתי זה השנייה? בא שפתי חכמים ואומר, השבת הראשונה שאחרי מרה שמרו, והשבת שלאחריה חיללו. אז כשאתה מדבר, השבת הראשונה ששמרו, זה השבת הראשונה שאחרי מרה. למה? כי כתוב בתורה בפרשת ואתחנן, כשהתורה כותבת את עשרת הדיברות, כותבת התורה לגבי מצוות השבת, כותבת התורה, אומרת התורה, שמור את יום השבת לקדשו, כאשר ציווך השם אלוקיך. איפה ציווך השם אלוקיך? במרה. יוצא שהציווי של שבת היה כבר במרה. השבת הראשונה אחרי מרה שמרו, והשנייה חיללו. מתי זה היה? אז בספרי זוטה כתוב שהמקושש היה בשנה הראשונה, ב-21 לחודש השני. זאת אומרת, על פי הספרי הזה, זה היה ביום כ"א לחודש אייר, בשנה הראשונה לצאתם מארץ מצרים. בספרי אחר כתוב, היה 22 בחודש אייר, אבל זה לא משנה, זה היה השבת השנייה, שבה זה וחיללה על פי דברי רש"י. טוב, נפלא ביותר. מה המקור הזה ששם נצטווינו על שבת? כיוון ששם נאמר בתורה, אחרי שהם היו במרה ולא היה להם מים לשתות, אומרת התורה, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. אומרים חז"ל, רש"י מביא את הדברים, ניתנו לעם ישראל ארבע מצוות. מה המצוות שניתנו להם? שבת, דינים, כיבוד אב ואם ופרה אדומה. אלה ארבעת המצוות שניתנו להם שם. מה המצוות האלה בדווקא? למה דווקא אלה המצוות? כיוון שכתוב בחז"ל שהמצוות מחולקות לשלושה חלקים. מה העדות, החוקים והמשפטים? יש מצוות שמהוות עדויות. מה זה עדויות? אנחנו יושבים בסוכה ומעידים שהקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכה כשיצאנו ממצרים. אנחנו שומרים את השבת, מעידים כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. אנחנו אוכלים מצה בפסח לאורו שיצאנו ממצרים, לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ. אז אתה מעיד, זה נקרא עדויות. יש מצווה שנקראת בשם משפטים, שההיגיון מבין אותה, כמו לא תרצח, כמו לא תגנוב, אלה מצוות שמבינים אותם. כיבוד אב ואם זה מצווה שמובנת לכולם, אפילו גויים מקיימים את המצווה הזאת של כיבוד אב ואם, וחוץ מזה מערכת דינים, גם גויים מבינים אותם, לכן דינים וכיבוד אב שייכים למערכת המשפט. ויש דברים ששייכים למערכת החוקים, דברים שההיגיון לא מבין אותם, כגון כי פרה אדומה, שהוא הסמל, זאת חוקת התורה, נקרא בעזרת השם בעוד שבועיים, נקרא בתורה פרשת חוקת, שם זה מה? זאת חוקת התורה, זה הסמל של חוקת התורה, ולכן נתן לעם ישראל שלוש דוגמאות של מצוות לפני מתן תורה. אמר, אני הולך לתת לכם את התורה, אז במרא נתן הקדמה למתן תורה. מה הקדמה למתן תורה? נתן דוגמה לעדויות, זה שבת, נתן דוגמה לחוק, זה פרה אדומה, ונתן דוגמה למשפט, גם כיבוד אב ואם וגם דינים. ממילא, כאשר הקדוש ברוך הוא נתן לנו כבר במרה את מצוות השבת, השאלה מה ניתן לנו במרה? האם זה דין כללי שאנחנו עתידים להיות מצווים על שבת, או שכבר נסתווינו על שבת? אז מי שלומד דף היומי, השבוע למדו את זה בסוגיות של דף היומי, מה בדיוק נסתווינו במרה, לא ניכנס כרגע לסוגיה הזאת. יש כאלה שאומרים שרק אמרו לנו שאנחנו אמורים לקבל את מצוות השבת, יש שאומרים שכבר נסתווינו על שבת. בכל הדיונים האלה לא ניכנס כרגע, בכל אופן נסתווינו על שבת, זה מה שכתוב במרא. יוצא שמה? שזה קרה בשבת השנייה אחרי מרא. שבת ראשונה שמרו והשנייה חיללו, אומר הספרי, זה היה בכ"א בחודש אייר. וכאן באים המפרשים ושואלים שאלה עצומה. בפרשת אמור, בסוף הפרשה, קראנו בתורה, ויצא בן אישה ישראלית והוא בן איש מצרי בתוך בני ישראל, וינצו במחנה בן הישראלית ואיש הישראלי, ויקוב בן האישה הישראלית את השם ויקלל, ויביאו אותו אל משה, ושם אמו שלומית בדברי למטה דן, ויניחוהו במשמר לפרוש להם על פי השם. אומר רש"י, ויניחוהו לבדו, שמו את המגדף הזה, שמו לבד, ולא הניחו את המקושש עמו, אף על פי שהיו שניהם בפרק אחד. שניהם היו באותו זמן, מקושש ומגדף היו שניהם בפרק אחד, אבל יודעים היו, אומר רש"י שם, שהמקושש במיטה, ידעו, כתוב שבשמירת שבת נכתבו מות יומת, אבל לא ידעו באיזה מוות, אם הכוונה לחנק או הכוונה לסקילה, לא ידעו.
לכן נאמר כי לא פורש מה יעשה לו, אבל במקלל הוא אומר לפרוש להם על פי השם, שלא ידעו בכלל אם הוא חייב מיטה או לא. מה כותב כאן רש"י? שהמקושש והמגדף היו בפרק אחד. מתי היה המגדף? כותב רש"י ויצא, אומר רש"י מה זה ויצא? תירוץ ראשון מעולמו יצא. תירוץ שני אומר רש"י מה זה ויצא? מפרשה שלפניו יצא, הוא יצא ללגלג על לחם הפנים. פרשה שלפניו זה לחם הפנים, הוא אמר איך יכול להיות שאתה מביא לקדוש ברוך הוא לחם אחרי 8 ימים? ככה מביאים לחם למלך אחרי 8 ימים? פירוש הדבר שהיה כבר לחם הפנים. אם כבר היה לחם הפנים, אז מה היה? היה כבר משכן. אם היה משכן, אז מתי זה היה? זה היה אחרי ראש חודש ניסן, כי כבר היה משכן. אז אם אתה אומר שזה היה בראש חודש ניסן ושניהם היו ביחד, אז לא יכול להיות שזה היה בשבת השנייה שאחרי מרה. זה לא מסתדר ביחד. תירוץ שלישי אומר רש"י, אתה יודע מתי זה היה? כיוון שהוא יצא מבית דינו של משה רבינו חייב. מה קרה? הוא רצה להיכנס לתוך מחנה דן. מתי אמרו להיכנס בתוך מחנה דן? כשמשה רבינו שם אותם מסביב למשכן, איך יחנו? מתי זה היה? תחילת חומש במדבר, וידבר השם אל משה במדבר סיני, באחד החודש השני, בשנה השנית, תצאתה מארץ מצרים לאמור. מה הוא אמר לו? לספור את בני ישראל. מה הוא ספר? הוא ספר כל שבט ושבט, כמה הוא שווה, ואמר להם כל אחד איפה הוא חונה, איש על מחנהו ואיש על דגלו. בא אותו מקלל, שאנחנו לא יודעים את השם שלו, והוא בא ושואל, רוצה להיכנס למחנה דן, כי אימא שלו היא שלומית בדברי למטה דן, כמו שאומר כאן הפסוק. אמרו לו, אתה לא יכול להיכנס, למה? כי יש משפחותם לבית אבותם. איש על מחנהו ואיש על דגלו, זה הולך לפי השמות של האבא. ואבא שלך הוא מוסטפא או פרוק או משהו כזה. זה לא משנה, אתה לא יכול להיכנס, אתה תלך מחוץ לענני הכבוד, שם נמצאים הערב רב, אתה תלך איתם ביחד, אתה לא יכול להיות ביחד עם עם ישראל, כי אתה לא שייך למטה דן. אז הוא אומר, למה? הוא אומר, כי אבא שלך היה גוי. ואז הלך למשה רבינו לנסות לערער על מה שאמרו לו בשבט דן, ומשה רבינו קיבל את הטענה של שבט דן, ואמר לו, אתה לא יכול להיכנס. ואז הוא שאל, מי זה אבא שלו? וסיפרו לו את הסיפור שמשה רבינו הרג אותו בשם. באותו רגע שהוא שמע שמשה רבינו הרג אותו בשם, הוא קילל את אותו שם שמשה רבינו אמר כשהוא הרג אותו. יוצא שמתי זה היה? לכול העלמא זה היה אחרי שעשו את המחנות מסביב למשכן. מתי עשו את המשכן? בראש חודש ניסן. אז איך אתה יכול לומר שהמקלל היה בשבת השנייה שאחרי מרה, ואתה אומר שהמגדף היה בחודש אייר של השנה השנייה? למה חודש אייר של השנה השנייה לפחות אז? למה? כי אם ראש חודש אייר התחילו את המניין של בני ישראל, ואז סידרו את החנייה מסביב למשכן, ב-20 לחודש אייר כבר נעלה ענן, קראנו בשבוע שעבר, שבכ' באייר נעלה ענן ויצאנו לדרך, היינו שם בהר סיני שנה שלמה פחות 10 ימים. אז או שזה היה ב10 ימים האלה, ב-20 יום האלה שמראש חודש אייר עד כ' בחודש אייר, זה אפשרות אחת, או שזה היה מתישהו בהמשך השנה השנייה, אחרי המרגלים או מתישהו, אבל זה ודאי לא יכול להיות ביחד. אם אתה אומר שהמקושש היה בשבת השנייה אחרי מרה, זה ודאי לא מסתדר עם המגדף ביחד, אז מה יניחו אותו במשמר? לכאורה זה לא מסתדר. טוב, באים רבותינו ואומרים תשובה נפלאה. בא שבטי צדיק ואומר כפשוטו, אומר הרבי מפילץ, אומר תדע לך שמה שרש"י התכוון בשם הספרי השבת השנייה, הכוונה לשבת השנייה שאחרי מתן תורה. זאת אומרת ו' בסיוון או ז' בסיוון קיבלנו תורה, שבת ראשונה שמרו, כמו השנה, שבת ראשונה היה פרשס נוסוי, שבת אחרי זה פרשס בעלו יסחו, ואז קיבלו את התורה. נפלא. אלה הדברים שאומרים רבותינו, לא השבטי צדיק לרבי מפילץ, אלא אומר את זה הדר זקנים לבעלי התוספות. הרבי מפילץ שואל על זה שאלה. מה שאני רוצה להביא מהדר זקנים לבעלי התוספות, הוא שואל בפרשס סיטרוי, הוא שואל שאלה מאוד יפה, פרק ח' פסוק ה'. הוא שואל למה בדיברות הראשונות נאמר זכור את יום השבת לקודשו, והדיברות האחרונות נאמר שמור את יום השבת לקודשו, כאשר ציווך השם אלוקיך במרה, ככה נאמר בפרשת ואתחנן. אז הוא שואל למה בדיברות הראשונות כתוב זכור ולמה בדיברות השניות כתוב שמור, הרי כולנו בעזרת השם נשיר מחר בערב בקבלת שבת את הפיוט של רבי שלמה אלקבץ, מה כתוב? שמור וזכור בדיבור אחד, אז למה אתה כותב לי בדיברות הראשונות כתבת לי זכור ובדיברות השניות שמור? ככה שואל הדר זקנים לבעלי התוספות, ואומר תשובה מאוד יפה. משל לאבא ששלח את הבן שלו לקנות צנצנת שמן ונתן לו בקבוק ונתן לו איסר, נתן לו מטבע של 10 שקלים ונתן לו בקבוק, מי שזוכר לפני
50 שנה כשהלכנו למכולת, או 60 שנה, לא היה בקבוקים ולא היה קילו אורז ארוז, לא ברור ולא ארוז ולא כמו סוכר ארוז וברור. קנינו הכל, היה סכין במכולת, ובאנו, היה כזה כף גדולה ושמנו, והיה משקל עם אוזניים, גם לא היה משקל אלקטרוני או משהו כזה, היה משקל עם... וככה שקלו, כמו ששקלו אבותינו במוזניים האלה, מזל מוזניים, אז אתה יודע, אתה אומר למישהו מזל מוזניים, הוא לא יודע על מה אתה מדבר איתו בכלל. אבל ככה שקלו, כאילו נפלא, זה היה משקולות של פעם, נו, נפלא ביותר, הוא שולח אותו להביא, קח בקבוק, תביא בקבוק קיליטר שמן. נו, הלך ברוך השם, היה קצת מעורבב, ונפל על הכביש עם הבקבוק, החליק, נשבר הבקבוק, הלך השמן. טוב, ברכה על הבא אחריו כדי להחליק, בסייעתא דשמיא. הוא חוזר הביתה, מספר לאבא שלו את הסיפור, אבא קניתי, הלך הצנצנת, הלך השמן. אומר הספר, הדר זקנים, נתן לו איסר חדש ובקבוק חדש. נתן לו איסר חדש, בקבוק חדש, ומה עשה? ושרט לו שריטה אחת באוזן. תפס לו את האוזן, ואיך אומרים, נתן לו מה שנקרא משיכה באוזן. פעם ראשונה שמצאתי שזה דרך... לחינוך, לתפוס באוזן. אני אף פעם לא הבנתי את המורים שלי בחינוך עצמאי. היה מורה שכל פעם שעברתי במסדרון, הוא אמר לי, רוזנבלום, אצלך האוזן עוד במקום? בוא נבדוק אם זה לא נתלש במקרה. טוב, אף פעם לא ידעתי מאיפה זה לקוח. השבוע ראיתי שזה הדר זקנים לבעלי התוספות. אני רואה, ברוך השם, יש לכל דבר מקור. נו, בסייעתא דשמיא, תפס אותו באוזן ואמר לו, אדוני, שמור האיסר, תיזהר בבקשה, חס וחלילה, לא לעשות בעיות, תשמור על האיסר, שלא יהיה בעיות, תשמור על האיסר, טוב? וזכור מה ששרטטיך, תשמור את מה שסחבתי לך את האוזן, אל תשכח את הצביטה הזאת, תזכור אותה טוב. מה הנמשל? אומר הדר זקנים לבעלי התוספות, בתחילה אמר הקדוש ברוך הוא זכור את יום השבת, בא המקושש וחיללו, אחרי שהמקושש בא וחילל אותו, אז מה אמר הקדוש ברוך הוא? עכשיו שמור את יום השבת. יוצא על פי הדר זקנים לבעלי התוספות שמה? שמתי היה הסיפור של המקושש בין הלוחות הראשונות, בין מעמד הר סיני למעמד השני של יום הכיפורים. פירוש הדבר שאם כתוב בשבת ראשונה שמרו ובשבת שנייה בא זה וחיללה, אז מה מדובר? בשבת השנייה שאחרי מעמד הר סיני, זה מה שכתוב כאן בסייעתא דשמיא, דבר נפלא ביותר. טוב, אבו דרהם, כותב רבנו אבו דרהם בסדר תפילת שחרית של שבת, ואם תאמר למה כתוב בדיברות ראשונות זכור ובאחרונות שמור, ויש לומר כי מנהג העולם שאדם נותן מתנה לחברו ומאבדה ואחר כך נותן לו מתנה אחרת, אומר לו שמור אותה ביטב. פירוש דבר, אם הוא נותן לו מתנה ואחרי זה הוא מאבד אותה, אומר לו אדוני שמור אותה היטב, ככה אומר הקדוש ברוך הוא. בהתחלה אמר זכור את יום השבת, אבל אחרי זה בא המקושש וקושש. אומר המדרש, אומר לנו אבו דרהם, ככה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את השבת לישראל, הוא בא מקושש וחיללו, וכשחזר בדיברות שניות אמר שמור את יום השבת, כלומר שומרהו היטב. יוצא שמה? שמתי היה המקושש? המקושש היה בין מעמד הר סיני, לוחות ראשונות, ללוחות שניות. נו, לא הרווחנו הרבה. רש"י כותב שהמקושש היה ביחד עם המגדף. מה הרווחנו? שזה זז בחודש אחד. במקום חפלף בחודש אייר, שרש"י כותב, כך מביא הספרי, שהיה הסיפור של המקושש, זה היה... בתדבב, או אני יודע, בחב, בחודש סיוון. אז מה, זה חודש מאוחר יותר. אבל רש"י אומר שהמקושש והמגדף היו בפרק אחד. לא יכול להיות. בא סיפטי צדיק לרבי מפילץ, ושואל שאלה עצומה על השיטה הזאת, שמה שמביא הדר זקנים לבעלי התוספות, וכך אומר גם אבו דרהם, שואל שאלה עצומה, קראנו בתחילת הפרשה שהבאנו על המקושש, מה כתוב? ויקריבו אותו המוצאים אותו מקושש עצים אל משה ואל אהרון. למי הביא אותו? למשה ואהרון. אם אתה אומר שזה היה בין לוחות ראשונות לשניות, איפה היה כאן משה רבנו? משה רבנו היה כאן? הרי הוא מיד עלה למרום, והיה שם שלוש פעמים במרום, איך יכלו להביא אותו למשה רבנו? אם אתה אומר שהביא אותו למשה רבנו, סימן שמה? סימן שמשה רבנו היה כאן. אם הוא היה כאן, סימן שזה לא היה בין לוחות ראשונות לשניות. אלא מה תגילי שזה היה בערב ראש חודש אלול? אז זה היה. לכאורה לא מסתדר, כתוב ויקריב אותו אל משה ולאהרון. טוב. לפיכך אומר הספר האדמור מפילץ, לא יכול להיות שזה היה בין לוחות, המשל שלו מאוד יפה, של הדר זקנים, אבל אם כתוב בתורה ויביא אותו אל משה ולאהרון, פירוש הדבר שמשה היה כאן. אם משה היה כאן, אז זה לא יכול להיות בין לוחות ראשונות לשניות. אותו דבר אומר המסקי לדוד על רש"י, אי אפשר לפרש שבת שנייה אחרי מתן תורה, שהרי משה רבינו לא היה במחנה. נפלא ביותר. בא הרש"י משנץ,
מביא רבנו הלל ופותר לנו את הבעיה בבת אחת. אומר הרשמי שנץ על הספרי, צריך לגרוס אחרת בספרי. פרשה זו בגנותם של ישראל עוסקת, שמה? שנה ראשונה שמרו שבת, ובשנייה בזה וחיללה. לא שבת ראשונה. אם שבת ראשונה לא מסתדר לך לא מורו, ולא בין לוחות ראשונות לשניות, אלא מה צריך לגרוס? גרסה אחרת לגמרי. מה הגרסה שצריך לגרוס? שנה ראשונה שמרו שבת, ובשנה שנייה בא זה וחיללה. נו, אז זה מסתער טוב מאוד. מתי זה שנה שנייה? בשנה שנייה זה חודש ניסן, אז אתה מתחיל למנות את השנה השנייה. אז גם אם תגיד לי שזה בחודש עיר, גם אם תגיד לי שזה בחודש אלול, סמוך לזה המגדף ביחד עם המקושש, הכל מסתדר באופן נפלא. בא המהר"ל בגור אריה, ואומר, רבותיי, אני אין לי בעיה שזה יהיה בשבת השנייה אחרי מורו, ואין לי בעיה שזה יהיה בין לוחות ראשונות לשניות. אין לי שום בעיה. זה יכול להיות ככה וזה יכול להיות ככה. מה אתה שואל אותי על רש"י? רש"י כותב שהמגדף והמקושש היו בפרק אחד. אתה שואל אותי לא יכול להיות? הרי המגדף היה בשנה השנייה, ואם אתה אומר לי שהמקושש היה בשנה ראשונה, גם למאן דאמר שזה היה שבת שנייה אחרי מורו, גם למאן דאמר שהיה שבת שנייה אחרי קבלת התורה, מה אתה שואל אותי? אתה שואל שאלה פשוטה, איך זה מצטרף עם המקושש, המגדף? הרי לכולי עלמא המגדף הוא בשנה השנייה, אחרי שנעשה המשכן, איך זה מסתדר ביחד? אומר לנו המהר"ל, אין לי שאלה בכלל. למה אין לך שאלה? פשוט מאוד. המעשה היה או במראה, שבועיים אחרי מראה או שבועיים אחרי קבלת התורה, והקדוש ברוך הוא לא נתן למשה רבינו להוציא אותו להורג. שם אותו במשמר שנה שלמה. מה אתה מתפעל, הוא אומר. הוא ישב בכלא שנה שלמה, ישב שם בתפיסה, עד שהיה הפרשה של המגדף, ואז ביחד הרגו אותם. שנה שלמה, אומר כן, למה? אומר פשוט מאוד, הקדוש ברוך הוא לא נתן להרוג אותו. מגיע לעונש מוות, הקדוש ברוך הוא לא נתן להוציא אותו להורג. אני מקריא לכם גור אריה, שהקדוש ברוך הוא כל זמן היותם בהר סיני, לא רצה שיומת המקושש. למה? כדי שלא יהיו מתעסקים במיטה. זאת אומרת שעד 20 באייר שהיו בהר סיני, הקדוש ברוך הוא לא נתן להרוג אותו. אז זה גם לא היה אחרי 20 באייר על פי הדברים שלו. למה? שכל זמן שהיו ישראל בהר סיני אחרי שקיבלו את התורה, היה זמן שמחה אצל ישראל, כי האדם הנושא את אשתו, כידוע לכולם שקבלת התורה, היה נישואים בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. אם אדם זה היה חתונה בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, מה נאמר בתורה? כשאדם לוקח אישה, מה כתוב? ושימח את אשתו שנה אחת. אז הקדוש ברוך אומר, אני החתן, אתם הכלה, זה זמן של שמחה, עכשיו לא הורגים אף אחד. לא הורגים אף אחד, עכשיו אנחנו בשמחה. היה מקושש, שבת השנייה אחרי מראה, היה מקושש אחרי מתן תורה, הקדוש ברוך הוא אין בעיות. שים אותו במשמר, יחיה עוד שנה, הכל בסדר גמור, שנה הבאה ניתן לו את העונש שלו, לא קרה, אין לו לאיפה לברוח בכל מצב, לאיפה הוא יברח? הוא נמצא כאן בתוך מחנה ישראל, תן לו, הכל בסדר גמור. אתה שואל מה רש"י אומר, שמו מגדף ביחד עם המקושש? בסדר גמור, שמו אותו ביחד. כי אחרי המקושש, חלפה שנה, היה המגדף, ואז הוציא אותו להורג. מה אתה מתפעל כל כך? ככה שואל הגור אריה, והקדוש ברוך הוא לקח את ישראל אליו, והיה דומה בהר סיני לחתן שקדש אישה, וכל זמן שהיו ישראל אצל הר סיני לא רצה שיומת, כי השנה הזאת היה זמן שמחה לקדוש ברוך הוא עם ישראל, ולכן כשיצאו ממצרים, שבאו לקבל תורתו, הכל היה ימי שמחה, ולא רצה לערב במיטה, הוא לא רצה לערב במוות. עד כאן הדברים שכותב המהר"ל, וממילא מסתדר גם למאן דאמר שזה היה במראה, גם למאן דאמר שזה היה בין לוחות ראשונות לשניות, הכל בסדר גמור, ישב בכלא וחיכה עד שיוציאו את העונש שלו למוות. השיטה השלישית היא המפורסמת יותר, שיטה של תוספות. תוספות נמצא במסכת בבא בתרא בדף קי"ט. הגמרא בשבת תצ"ו עמוד ב', למדו את זה השבוע בדף היומי, כבר בשיעור הזה לומדי דף היומי, אומרת הגמרא, מי זה המקושש? רבי עקיבא אומר צלופחד היה. רבי עקיבא אומר המקושש זה צלופחד. מאיפה הוא לומד את זה? כתוב היו בני ישראל במדבר, וכתוב אחרי זה בפרשת פנחס, שבאו בנות צלופחד לבקש נחלה בארץ ישראל. מה כתוב? היו בני ישראל במדבר. נאמר כאן במדבר ונאמר כאן במדבר. אומר רבי עקיבא, זה צלופחד. מה להלן צלופחד? מה כתוב בפסוק? ותקרבנה בנות צלופחד, בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה, למשפחות מנשה בן יוסף. אז פירוש דבר זה היה צלופחד לכולי עלמא. ונאמר כאן, וימצאו איש מקושש
במדבר, מה שם צלופחד, גם כאן צלופחד. אומר לו רבי יהודה בן בתירא, עקיבא, בין כך ובין כך אתה עתיד ייתן את הדין. אם כי דבריך, אם התורה כיסיתו, אתה מגלה אותו? התורה לא כותבת את השם שלו. זה בעילום שם, עשו איש, למה אתה צריך להגיד את השם שלו? ואם לאו, אם יתברר שזה לא הוא, זה היה מישהו אחר, אתה מוציא לעז על אותו צדיק, הוצאת לעז על, על אותו צדיק, על, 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 על צלופחד. אומר לו, אז מי זה היה? אמר לו, זה היה, צלופחד היה, לא היה מקושש. מקושש היה מישהו שאנחנו לא יודעים מי הוא. אז מה צלופחד, איפה הוא מת? צלופחד היה מן המעפילים. קראנו אחרי הפרשת המרגלים, אמרו אנחנו נעלה להר, אמר למשה רבינו אל תעפילו לעלות ההר, השם לא איתכם, ושם כולם מתו, אז הם מן המעפילים. אומר לנו בעל הטורים במקום לשיטת רבי יהודה בן בתירא, ויעפילו בגימטריה 212, צלופחד בגימטריה 212, אז יש לך מה שנקרא מעפילים, היינו צלופחד, אלה הדברים שכותב הבעל הטורים במקום. יוצא שמה, על פי שיטת רבי עקיבא, צלופחד הוא המקושש. בא תוספות במסכת בבא בתרא, בקוף יוטט עמוד ב', אומר תוספות, תכף נראה שמקור הדברים בתרגום יונוס המנוזיאל, אומר התוספות, אתה יודע, המקושש הוא היה צלופחד, ואתה יודע למה הוא עשה את זה? אומר תוספות, זה בכלל לא היה אחרי מורו, זה בכלל לא היה בין לוחות ראשונות לשניות, אתה יודע מתי זה היה? אחרי המרגלים בכלל. מתי היו המרגלים? המרגלים חזרו בתשעה באב, יצאו בערב ראש חודש תמוז, כל חודש תמוז היה שם, ועוד תשעה ימים בחודש אב, והגיעו למה? לחודש אב, חזרו המרגלים. אחרי המרגלים היה כל הסיפור הזה. למה? אומר תוספות במקום, דאית במדרש, דלשם שמיים נתכוון. אותו מקושש שהלך וחילל שבת, לשם שמיים נתכוון. שהיו אומרים ישראל, כיוון שנגזר עליהם שלא להיכנס לארץ ממעשה מרגלים, שוב אין מחויבים במצוות. כיוון שנגזר עליהם, לא ניכנס לארץ, הם לא מחויבים במצוות. עמד וחילל את השבת כדי שיהרג ויראו אחרים. עמד וחילל את השבת, ואז הוציא אותו להורג בסקילה, כדי שיראו בזה כולם, וידעו שחייבים לקיים מצוות גם במדבר. אותו דבר מופיע בתרגום יונוס המנוזיאל. אומר התנא, רבי יונתן מנוזיאל, ואבו בני ישראל שריין במדברה. עם ישראל היה במדבר. גזירת שבתה השתמוד עליהון, בנקנסה דה שבתה לא השתמוד עליהון, ידעו שיש מצווה לשמור את השבת, אבל עונש של שבת לא ידעו, קם גברה דה מבית יוסף, קם צלופחד, צלופחד, הנה כאן יש לך מקור שזה צלופחד, למה? כתוב בפסוק, שבנו צלופחד בן גלעד, בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה, למשפחות מנשה בן יוסף, התורה מביאה את כל השולשלת שלו, נפלא ביותר, אמר, בממרה, אזיל ואתלוש כיסים, אני אלך ואני אתלוש עצים, ביום עדי שבתה, ויחמון יתיס ההדיה, יראו אותי עדים, ויביא אותי לפני משה רבינו, ומשה רבינו ישאל את הקדוש ברוך הוא מה לעשות עם מישהו שחילל שבת, ויגידו להרוג אותי, וככה יתחזק עניין השבת. ככה כותב כאן התרגום יונוס המנוזיאל בפרשת השבוע, ואלה דברי תוספות במסכת בבא בתרא, דף קוף יוטט עמוד ב'. נפלא. יוצא שמה הוא עשה כאן? יוצא שהמקושש עשה כאן מעשה של מסירות נפש. למה מסירות נפש? הוא ידע שהוא הולך למות. הוא לא צריך את העצים בכלל, הוא לא צריך את העצים, אין לו בשביל מה לקושש עצים ביום השבת, אין לו מה לעשות עם עצים, אין לו מה לבשל, אין לו מה להכין עצים לתינוק בשביל ברית מילה, אין לו מה לעשות עם העצים האלה. אלא מה? זה היה מלאכה שאינה בכלל לא צריך אותה. ולכן גם אחד הדברים שמשה רבינו לא ידע, מה הדין אם אחד חשב לא צריך בכלל את העצים, מה הדין שלו? אחד הדברים שרבותינו מסבירים. אז איך קוראים לזה? המקושש קידש שם שמיים. אמנם הוא עשה מעשה נורא והיום, מה המעשה נורא והיום? לחלל שבת. רחמנא ליצלן, חילול שבת זה בסקילה. הוא חילל שבת, אבל עם כל זה, מה הייתה המטרה שלו במחשבה שלו? מה היה? המחשבה שלו הייתה לקדש שם שמיים. בא השם משמואל בפרשת בראשית, שנת תרע"א, ומביא מדרש בפרשת בראשית. אומרת התורה, ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו. אומר המדרש, ויברך אלוקים את יום השביעי במה ברכו? במן, ויקדש אותו, הייתי בטוח שיהיה כתוב ויקדש אותו ביין. מה אומר המדרש? ויברך אלוקים את יום השביעי במה ברכו? במן, ויקדש אלוקים במה כתוב ויקדש אותו? קידשו במקושש. שואל הספר שם ישמואל, קידשו במקושש? מקושש הוא קידש אותו. אומר השם ישמואל, אני מקריא לכם, כותב השם ישמואל בשם המדרש, יוצא שמעשה המקושש היה מסירות נפש.
אומר השם ישמואל וצריך ביור ולמה נתחייב המקושש מיטה, ועל השם שמיים נתכוון, והייתה מלאכה שאינה צריכה לגופה, אך מיטתו לא הייתה עונש, רק עלייה שנתעלה על ידה. הוא אומר, כדרך שבישר המגיד לבס יוסף, שעתיד להתוקד על קדושת שמו, התברך, ומי שנהרג או נשרף על קדושת שמו, זכה להתקלל בקדושת השם. כך המקושש שנהרג מחמת קדושת השבת, זכה להתקלל בקדושת השבת. ואם כן, מאחר שמקושש היה אדם גדול, הייתה עלייתו על ידי שנהרג על קדושת השבת. ממילא חזינן, מעלת שבת וקדושתה, דכן מגעת, אומרים חז"ל, ויברך אלוקים את יום השביעי, ויקדש אותו. במה קידש אותו? במקושש. איך אמר משה רבינו לאהרון? בקרובה יקדש. מה זה בקרובה יקדש? על זה שהקדוש ברוך הוא לוקח את הקרובים אליו, מתגדל ומתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אז נכון שהמקושש חילל שבת, אבל המטרה שלו מה הייתה? לשם שמיים, לרומם את שם השם. אומר המדרש, ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו. במה קידש אותו? במקושש. בספר שנקרא להתעדן באהבתך, הוא מביא בשם ספר פתיל חיי של הדיין רבי אברהם פופר. הוא אומר שדוד המלך הקדיש פסוק שלם למקושש. תראו איזה יופי של פסוק, איך הוא למד את הפסוק הזה, תהילים מזמור חפי. אומר דוד המלך, מי זה האיש? ירא השם, יורנו בדרך יבחר, נפשו בטוב תלין וזרו יירש ארץ. אומר הספר פתיל חיי, כל הפסוק הזה אומר במועד המקושש. אומר דוד המלך, התורה אומרת, וימצאו איש. מי זה? מי האיש? מה, זה אחד שמחלל שבת, נוסע על הים בשבת, מחלל שבת, מעשן סיגריות? מה זה, מי זה האיש? אומר דוד המלך, לא. תדע לך שהאיש הזה שנאמר עליו בתורה, וימצאו איש מקושש עצים. אתה יודע מה הוא היה? ירא השם. הוא היה אדם ירא שמיים. אז איך הוא קושש עצים ביום השבת? יורנו בדרך יבחר, הוא רצה להורות לעם ישראל שלא יחשבו שבמדבר לא מקיים מצוות. יורנו בדרך יבחר, ומה הוא הרוויח בזה? כאן הוא קיבל את העונש שלו, הוציאו אותו להורג. אבל נפשו, לאחר 120 שנה למעלה, נפשו בטוב תלין, שם הוא נמצא במקום טוב ביחד עם הצדיקים. וזרו יירש ארץ, הבנות שלו, בנות שלו חד, קיבלו ירושה בארץ ישראל. ללמדך, אומר הרב פופר בספר שלו, שכל הפסוק הזה מדבר על מה? מדבר על צלופחד, אלה הדברים שמופיע בספר להתעדן באהבתך. רבותיי, השאלה שכל אחד שואל את עצמו, וזו שאלה על דברי התוספות. תוספות אומר שהמקושש קושש עצים ביום השבת, למה הוא קושש עצים? מה הייתה הסיבה שלו? כיוון שהוא רצה לחזק את עניין השבת. רצה לחזק, הוא אמר שאנשים אמרו שבמדבר לא צריכים לקיים מצוות. אמר, אני הולך להראות להם שצריכים לקיים מצוות, אני אחלל את השבת, יהרגו אותי. נשאל את השאלה, למה צריך לחלל שבת? שיתגלח בתר. אם הוא יתגלח בתר ויעבור על מצווה שלא תקיפו פאת ראשכם, יתרו בו, יגידו, אסור להתגלח ככה, ויגיד, אני יודע ואף על פי כן, מה יענישו אותו? במלכות, אז ילקו אותו במלכות, אז יראה שיש, יחיו מלכות, למה צריך לחלל את השבת? עבירה כזה חמורה של סקילה. התשובה היא שהוא רצה שזה יהיה בחוץ. אם הוא רק היה מתגלח בתר, זה היה בבית. אם מתגלח בבית, אף אחד לא יודע שהוא מתגלח בבית. וגם אם נותנים לו מלכות, איפה עושים את המלכות? בתוך בית הדין, לא עושים את זה בחוץ. הוא רצה שיתחזק עניין השבת. איך יתחזק עניין השבת? אם הוא יחלל שבת בחוץ, ויהרגו אותו בסקילה בחוץ. ככה כולם ידעו, כולם יראו את הוצאתו להורג. אז זה העניין של החילול שבת שהוא עשה. אבל נשאלת השאלה, מה פתאום אותו דור אמרו שלא צריכים לקיים מצוות? גמרנו, נמצאים במדבר, לא צריכים לקיים מצוות. למה לא צריכים לקיים מצוות? מה קרה? בגלל שנמצאים במדבר, לא צריכים לקיים מצוות? מה כתוב כאן? זו השאלה ששואל הספר הפריון. הפריון זה ספר של הרב גנצפריד, הרב שלמה גנצפריד, מחבר ספר קיצור שולחן ערוך. על הדרך אני אביא לכם סיפור שקראתי השבוע עליו, מאוד מאוד יפה. בדור הקודם, הדור של אבא, ההורים שלי, הספר קיצור שולחן ערוך, זה הספר ההלכה שלמדו אותה. זה הספר בבית ספר, אני זוכר שספר ההלכה שלמדנו היה קיצור שולחן ערוך, זה הספר. עכשיו ברוך השם, כולם לומדים משנה ברורה, בני עדות המזרח לומדים ילקוט יוסף, כל אחד ואחד מהספרים שלו. פעם קיצור שולחן ערוך זה הספר ההלכה שהיה מונח כל הזמן על השולחן בבית אבא. זה הספר, הרב שלמה גנצפריד, יש גם אור החיים, גם יורדיה, הכל נמצא שם בספר הזה. בחודש אלול אבא היה מוציא עוד ספר אחד, נקרא מטה אפרים,
חוץ מהקיש של חנוך, היה גם מת אפרים על השולחן, אלה שני ספרי הלכה שהיה. טוב, נפלא ביותר. מחבר הספר הוא רבי שלמה גנצפריד, יש לו פיור על התורה שנקרא בשם הפריון. השבוע נכתב עליו מאמר מאוד יפה, על סיפור אודותיו, דרישת שלום מעולם האמת. כך הגיע השבוע, סיפור. ביום חפזיין בחודש ניסן, נפטר לבית עולמו יהודי בשם הרב אברהם מוישה קלר. יהודי שנפטר השנה בחודש ניסן. היהודי הזה עלה מארגנטינה, ואת השנים האחרונות שלו הוא חי פה, כל החיים שלו הוא גאי בארגנטינה, חי בארגנטינה. בשנותיו האחרונות הוא גר פה. הוא חלה בקורונה ונפטר לבית עולמו, נפטר בלבית עולמו בגיל 87. 87 שנים הוא חי, חבזי ניסן יום פטירתו. נפטר בשעות הערב, בזמנים ההם, הלוויות שעשו אותם, היה אסור להשתתף יותר מ10 אנשים. זה מה שהתירו. חבר'ה קדישי יוצאים 5 ללוויה. 4 נוסעים את האלונקה ואחד נכנס לתוך הבור, יש 5 אנשים. בני משפחה יכולים להשתתף 5 אנשים בקבורה. בשמגר יכולים להיות יותר. בקבורה רק 10 אנשים. אמרו להם, אפשר לעשות לוויה בשעה 1 בלילה. זה גמור, 1 בלילה. באה המשפחה לשמגר. הבן שלו, ילדים לא הולכים בירושלים אחרי הנפטר. הם נשארים בשמגר, לא הולך אחריו שום זרע. וכולם נשארים, הולכים הביתה. זה מנהג ירושלים, לא הולכים אחרי המיטה. גם נכדים לא הולכים אחרי המיטה. רק משפחה רחוקה הולכים, זה מה שהולכים. נפלא ביותר. יש לו בן אחד, וכמדומני הכתוב שם שיש לו חתן כהן, וגם הוא לא יכול ללכת. נו, בסייעתא דשמיא, נשארו 4 בני משפחה שיכולים ללכת. שהם לא בנים ולא נכדים, בני משפחה. 5 חבר'ה קדישא, 4 בני משפחה זה 9. חסר אחד, לא עושים לוויה פחות ממניין, חסר אחד. אז החבר'ה קדישא אומרים, אל תדאגו, אנחנו נצלצל למישהו מהחבר'ה קדישא, בדרך הוא יעלה על האמבולנס, אנחנו נהיה מניין, אנחנו לא עושים לוויה בלי מניין, לא לדאוג. היה שם בבית הלוויות שמגר, היה יהודי אחד מבוגר, בערך בן 70. הוא אומר, מה, אני אצטרף למניין, לא בעיה. הוא אומר, אתה לא קרוב שלו, אז הוא הולך הביתה, אני רוצה להצטרף ללוויה, מה הבעיה שלכם, מפריע לכם? לא, צירפו אותו ללוויה. טוב, צירפו אותו, הכניסו אותו לרכב של המשפחה, והוא נכנס בתוכו, 5 אנשים באמבולנס, באמבולנס של רבי קדישא, ועוד 5 אנשים נוסעים ברכב. לא נוסעים, אף אחד לא שאל אותו ממה. בדרך חזור, אחרי הלוויה, 1 בלילה, זה לא לוקח הרבה זמן, חצי שעה נגמרת הלוויה, חוזרים כבר הביתה. חוזר, שואל אחד האנשים ברכב, שואל את היהודי הזה, מי כבודו? מי כבודו? איך קוראים לך? סוף סוף הצטרף ללוויה, זה מזכרת, השלים עניין, מי? קוראים לו גנצפריד, זה השם שלו, גנצפריד. הם חשבו שהם מתעלפים שם במקום. למה? אומר, כותב שם הבן שלו, כותב דבר נורא. אומר, אבא זיכרונו לברכה בגיל בר מצווה, אז הבר מצווה, היו פליטי שואה, מדברים איתכם לפני 74 שנים, לפני שהוא נפטר, הגיע מחוץ לארץ, ההורים שלו עוד הגיעו אחרי השואה והתיישבו בארגנטינה, ארגנטינה הייתה שממה רוחנית. היה שם יהודי אחד בשם הרב גרינברג, הוא היה יהודי שהפיח את כל רוח היהדות שם בארגנטינה. הוא אומר, כשאבא, הכוונה למנוח, אברו מוישה קלר, נהיה בר מצווה, הוא הביא לו מתנה. מה הביא לו? קיצור שולחן ערוך. אמר לו, הספר הזה לא ימוש מהידיים שלך לנצח, שמעת? זה יהיה פת לחמך, שחרית מנחה וערבית. כל היום אתה עם הספר הזה. וכך היה אומר, אבא לא הניח את הספר הזה מתחת ידו. והיה תמונה של הקיצור שולחן ערוך הזה, איכשהו קרוע ובלוע מכל הכיוונים. ואבא כל הזמן רק דיבר קיצור שולחן ערוך. מספר שם הבן שהיה לו יום הולדת, כמדומני 80, אמרו לו, תגיד משהו. אז הוא אמר, מה אני יכול להגיד? אני יכול להגיד לכם מה כתוב בקיצור שולחן ערוך. והקריא כמה הלכות מקיצור שולחן ערוך, זה מה שהוא ידע. אז אמר הבן, היה לוויה, היו 9, חסר 1. מי בא להשלים את זה? גנצפריד. הוא אומר, מה זה גנצפריד? הוא פשוט אחד שעסק בתורה של הרב גנצפריד כל החיים. אז הוא אומר, חסר 1 למניין. אז הגיע הנציג של גנצפריד, והוא אומר, אני אשלים מניין, יהיה מניין בעזרת השם. קראתי את זה, נזכרתי במנורת המאור. יש מנורת המאור, אם אני אומר נכון, לא בדקתי אותו עכשיו בפנים, מנורת המאור מספר שהיה מעשה באדם אחד שהיה לומד כל החיים שלו מסכת חגיגה. כל הזמן למד חגיגה. לא יודע, 20, 30, 40, 50 פעם מסכת חגיגה. כל הזמן למד. הסתלק לבית עולמו. ברגע שהוא הסתלק לבית עולמו, הגיעה אישה אחת להלוויה, ומאוד בכתה והיללה, אמרת, אתם צריכים להספיד לאותו חסיד. מגיע לחסיד הזה שתספידו אותו. למה מגיע לחסיד הזה שתספידו אותו? כיוון שהוא כל היום עסק במסכת חגיגה.
נו, שאלו את האישה הזאת, אז מה את בוכה? מה יש לך בוכה? מה יש לך עם חגיגה? מה קשה? מה את בוכה? אישה בוכה על חגיגה? זה כמו אחד שבא להלוויה של רוטשילד בוכה. אומר, מה אתה בוכה? אתה משפחה שלו? אומר, אם הייתי משפחה שלו, לא הייתי בוכה. אני בוכה שאני לא משפחה שלו, אז זה אני בוכה. מה את בוכה, גברת? מה את בוכה עכשיו שאת חגיגה? אומרת, אני חגיגה שמי. אני בוכה כיוון שאותו אדם שכל היום עסק בחגיגה איננו עכשיו, אז זה אני בוכה. הרב גנצפריד, שכל היום הוא עסק בתורה של הרב גנצפריד, בא להלוויה שלו, היה חסר מניין, בא להלוויה. טוב, הבאנו את זה במאמר המוסגר, כי רק השבוע קראתי את זה, והיה כתוב שמצווה לפרסם, אז אני מקיים את המצווה הזאת. טוב, מה שנוגע אלינו, נחזור בחזרה לאפיריון. שואל הרב גנצפריד, מה השיטה הזאת? אנחנו לא צריכים לשמור את התורה. למה? נשארים במדבר, אמרו ישראל, במדבר לא צריכים לקיים תורה. למה לא צריכים לקיים תורה במדבר? מה קרה? לא מגיע שישמרו את התורה במדבר? מה קרה? לא היה מעמד הר סיני? מה פתאום צריכים לומר את הדבר הזה? לא צריכים לקיים תורה? אספר לכם סיפור על הדרך, סיפור משעשע. חותני, זכרונו לברכה, היה גר בתל אביב. תל אביב, ליד איפה שהוא ישב, היה יהודי, שומר מסורת, אבל שומר מסורת מאוד מאוד לייט. הוא בא לשמוע חזנות בערב שבת, היה חזן, הוא בא לשמוע חזנות, הוא היה חובב חזנות. בצור, אבל שום דבר לא היה להם יד, הוא ככה חגים וזה היה בא, אבל שום דבר, איש איש ואיפונו בידו. זאת אומרת, הוא לא... אבל לא, גם יהודי, ברוך השם, בא. באתי לשם שבת אחת, וככה הוא דיברתי איתו כמה וכמה פעמים. וזה, אז באתי פעם אחת, הוא אומר, אני יכול לכבד אותך בהזמנה. הזמנה למה? הוא אומר, אני עושה הכנסת ספר תורה. מה זכית? אני אומר לו, הכנסת ספר תורה, זה לא דבר של מה בכך. זה סיפור יקר, זה כמה עשרות אלפי דולרים. הוא אומר, כן, ברוך השם, עכשיו אני בן 80, ואני עושה הכנסת ספר תורה. מה נפל עליך לעשות הכנסת ספר תורה? אז הוא אומר לו, מישהו אמר לו, שאם עכשיו הוא עושה הכנסת ספר תורה, אז כל העבירות שהוא עשה לפני זה, זה עבירות שלפני מתן תורה. אז הוא אומר, זה לא נחשב עבירות. אז הוא אומר, מעכשיו אני אתחזק, הוא אומר, אז הכל בסדר גמור. אז אמרת לו, תתרום ספר תורה, אבל העבירות עבירות, אתה אל תשתחרר מזה. צריך לעשות תשובה, זה שאתה תורם ספר תורה, זה לא פותר אותך מהעבירות של פעם. מישהו אמר לך את זה, הוא בחור חמוד, כי רצה לדחוף לך ספר תורה, אבל לא זה הנקודה. צריך לעשות תשובה, כמו שצריך. טוב, מה שנוגע אלינו, אני רוצה ברשותכם לעמוד על דברי הרב גנצפריד. אומר הרב גנצפריד, אתה יודע למה אמרו שלא צריכים לקיים מצוות? אומר דבר נפלא, כתוב בגמרא במסכת שבס, קבלת התורה הייתה בכפייה, כתוב והתייצבו בתחתית ההר, מלמד שכופה עליהם הקדוש ברוך הוא הר כגיגיס, ואמר להם, מקבלים אתם את התורה מוטב, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. ככה אומרת הגמרא, אומרת הגמרא שם, אומר רב אחא בר ינקב, אומר רב אחא בר יעקב, מכאן מודעה רבה לאורייתא, אומר רש"י, שאם יזמינם לדין, למה לא קיימתם את התורה? מה שקיבלתי עליכם, יש לכם תשובה, שמה? שקיבלתם באונס, מה כפו עלינו הר כגיגיס? אומרת הגמרא, אומר רובה, אף על פי כן, הדור קיבלו בימי אחשוורוש, שנאמר קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם, אומר רש"י, מאהבת הנס. פירוש הדבר, שיש לעם ישראל תשובה, כפו עלינו הר כגיגית, אנחנו פטורים מקיום המצוות, נפלא ביותר. באים כל הראשונים והאחרונים ושואלים שאלה, אז למה נחרב הבית הראשון? אם אתה אומר שעד ימי אחשוורוש יש להם הודעה רבה לאורייתא, שכפו עליהם הר כגיגיס, אז למה נחרב הבית הראשון על ג' עבירות חמורות של עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים? הרי יש להם הודעה רבה לאורייתא, ככה שואלים כל המפרשים. השאלה היא שאלה, אבל יש הרבה תשובות לומר. א' כל, עבוד אזור גילוי עריות שפיכות דמים חייבים גם בני נוח, זה דבר אחד. שתיים, על עשרת הדיברות כתוב שלא היה להם כפייה. כך אומר המדרש תנחומה בפרשת נויח, על מה הייתה כפייה? על תורה שבעל פה. אז אם ככה, על זה לא היה כפייה, אז זה לא כל כך שאלה, אבל אם אתה רואה שהראשונים כן שואלים את השאלה הזאת, סימן שהם שוברים, שיטתו של רב אחא בר יעקב, שעל כל המצוות יש לך את הטענה שכפו אותה. אז הם שואלים, איך יכול להיות שנחרב הבית הראשון והשני? כותב הרמב"ן והר"ן, שבתחילה באמת היה להם הודעה רבה לאורייתא שקיבלו אותה באונס. אבל כל זמן זה נכון, עד מתי שנכנסו לארץ ישראל, ברגע שנכנסו לארץ ישראל, בטלה הטענה הזאת. למה? כי כתוב אצל דוד המלך בתהילים מזמור קופי, ויתן להם ארצות גויים ועמל לאומים יירשו,
בעבור ישמרו חוקותיו ותורותיו ינצורו. זאת אומרת שבכניסה לארץ ישראל אמר הקדוש ברוך הוא, אם אתם רוצים להיכנס לארץ חייבים לשמור תורה ומצוות. אז אתה לא יכול להגיד מודה רבה לאורייתא. למה? כי בכניסה לארץ ישראל אמרו לך, אתה רוצה להיכנס, יש רק, אתה רוצה, אתה יכול להישאר במדבר, כאן הכל בסדר גמור. עד פורים אתה יכול להישאר פה. אם אתה רוצה להיכנס, צריך לשמור את המצוות והחוקים. אם ככה יוצא שברגע שנכנסו לארץ ישראל, כבר התחייבו. אם ככה יוצא שהתשובה הזאת של רב אחא בר יעקב, מכאן מודה רבה לאורייתא, ממתי התקפה? במשך השנים שהיו במדבר. אז כאן יש להם מודה רבה לאורייתא. אם ככה יוצא שבאותם שנים הם אמרו, היות ורק ברגע שנכנסים לארץ ישראל, אז אנחנו מצווים לקיים את המצוות, כמו שנאמר בפסוק בתהילים, אז אם זה שאנחנו נמצאים במדבר, לא חייבים לקיים את המצוות. אם אנחנו לא חייבים לקיים את המצוות, ממילא נבין כדבר נפלא. מה הדבר הנפלא? זה בא לומר לנו שאנחנו לא חייבים בשמירת המצוות. מתי? בשעה שאנחנו נמצאים במדבר. בא המקושש ומה עשה? המקושש קושש עצים מתי? הוא קושש עצים ביום השבת. שאלנו למה הוא לא התגלח בתר, מה התשובה? כי על שבת אין מודה רבה לאורייתא. למה על שבת אין מודה רבה לאורייתא? כי את השבת קיבלנו עוד במרה. אם קיבלנו אותה במרה, קיבלנו אותה באהבה, בלי כפה למרכי גיגית. אז שם קיבלנו אותה במרה. אז מה עשה המקושש? אתה לא יכול לומר שקפו על הער כגיגית ואני פטור משמירת מצוות. אני פטור משמירת מצוות, אתה יכול לומר, על מצוות שקיבלת מעמד הר סיני, חוץ מעשרת הדיברות. אבל המצווה הזאת של שבת עוד הסתווית במרה. אם הסתווית במרה, סימן שמה? סימן שאתה חייב בשמירת המצוות. אלה הדברים שמופיע בדברי הספר הפריון, דבר נפלא ביותר. אם ככה, רבותיי, נוכל ללכת לרעיון נפלא נוסף. באים המפרשים ואומרים יסוד נפלא נוסף. בתנא ואליהו רבה, בפרק חבב, אות יוטט, אותו דבר מופיע באליהו רבה, בפרשה חב דלת, אומרים חז"ל. אני אקריא את הנוסח של תנא ואליהו, בילקו שימויני מופיע נוסח קצת אחר. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, מפני מה חילל זה את השבת? שואל הקדוש ברוך הוא למוישה, תגיד, בשביל מה הוא חילל את השבת? מה הוא צריך עצים? בשביל מה הוא חילל את השבת? אומר מוישה לפונוב, ריבונו של עולם, אינני יודע. אני לא יודע למה הוא חילל את השבת. אומר לו הקדוש ברוך הוא למוישה, אני אומר לך, כי בכל ששת ימי החול יש להם לישראל תפילין בראשו ותפילין בזרועו, וכשרואה אותם חוזר ממעשיו. אבל עכשיו ביום השבת שאין לו תפילין בראשו ואין לו תפילין בזרועו, לכן חילל שבת. מה שמופיע כאן שהקדוש ברוך הוא אמר לו שהסיבה שהוא חילל שבת, כי אין תפילין. ידוע מה שהגמרא מביאה, שאדם שיש לו תפילין בראשו, אז יש לו פחד מהקדוש ברוך הוא. ענה, הוא ראה אותו מתבדח, אמר לו, אין לך מה לדאוג, אני לא מתבדח, ענה תפילין מנחנה, אומרת הגמרא מסכת ברכות. אני מניח תפילין, אין לך מה לפחד, אני לא מתבדח. בספר ילקוט שמעוני מופיע נוסח קצת אחר. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, מפני מה חילל זה את יום השבת? אמר לפניו, ריבונו של עולם, בכל יום חול תפילין בראשו ותפילין בזרועו, ורואה אותם וחוזר בו ואינו חוטא. עכשיו שאין על התפילין חילל את השבת. משמע שמוישה רבינו אמר את זה לקדוש ברוך הוא, זה מה שכתוב כאן. באויסו אישו, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, צא וברור להם לישראל דבר שהוא נוהגים בו בשבתות ובחגים או בימים טובים. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לך תיתן להם מצווה שאותה יעשו בשבתות ובימים טובים. ואיזו מצווה זו? איזה מצווה? ציצית, שנאמר דבר אל בני ישראל ואמרת להם ועשו להם ציצית. משמע שמה? שהקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו אחרי המקושש, היות ואין להם תפילין, אז עכשיו מה? יש מצווה ללכת בשבת עם טלית, נפלא ביותר. אמנם אבס יוסף כותב להלכה באור החיים שלא מניחים תפילין בשבת. למה? כי התפילין נקראים אות והשבת נקראת אות. התפילין נקרא אות, שרתם לאות על ידיך, אבל גם השבת נקרא אות היא בני ובני ישראל. אז אומר אבס יוסף, אומר שזה אם אתה מניח את התפילין בשבת, אתה מזלזל בשבת. משמע שזה לא אסור, רק שזה מהווה זלזול בשבת, אבל אין איסור. בספר לוויתכן הוא אומר, משמע מכאן שכן יש איסור. הוא שואל על אבס יוסף, למה? הוא אומר, אם אין איסור, אז מה הבעיה שילכו עם תפילין בשבת? למה הקדוש ברוך הוא נתן ציציס? אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא נתן ציציס, סימן שהקדוש ברוך הוא אומר, שאני לא רוצה שתלכו עם תפילין בשבת. סימן שזה אסור. ככה הוא שואל על אבס יוסף. בכל אופן אבס יוסף אומר שאין זה איסור, רק שזה זלזול בכבודו של שבת. נפלא ביותר. אם ככה למדנו מכאן, מה? בציצית לא הלכו
לא, לא הלכו כל יום. ציצית לא ניתנה עד אז. זה הפעם הראשונה שניתנה להם מצוות ציצית כאן. תפילין כתוב שניתן להם עוד במצרים. ואילו כאן ציצית זה פעם ראשונה שניתנה להם מצוות ציצית. לא היה להם מצוות ציצית קודם. זה המקום שנתנו ציצית. אומרים חז"ל, מה הקשר בין ציצית לשבת? אומר פשוט מאוד. אתה יודע מה הקשר? סיבה פשוטה מאוד. כי הציצית, מי שלובש ציצית, כאילו מקיים את כל מצוות השם, וכל השומר שבת כאילו מקיים את כל מצוות השם. אז זה החיבור שיש לך אחד לשני. אם ככה, השבת שקולה כנגד כל מצוות התורה, והציצית שקולה כנגד כל מצוותיי, אז מה למצאת כאן חיבור? חילל את השבת, מה התיקון של זה בציצית? זה התיקון של זה. רבותיי, בא משנה ברורה, בסימן סמך א', סיכות ב', שואל המשנה ברורה, מביא בשם הכל בו שמביא ירושלמי בסוף מסכת ברכות, שכל עשרת הדיברות נמצאות בתוך ג' פרשיות של קרישמה. איפה זה נמצא? כותב המשנה ברורה בשם הכל בו בשם הירושלמי. שמע ישראל השם אלוהיכינו, אני השם אלוקיך, אנוכי השם אלוקיך. השם אחד, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. ואהבת את השם אלוקיך כנגד לא תישא. דמדרוכים למלכה לא משתבה בשמי לשקרא. מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא לא נשבע בשמו לשקר. וכתבתם על מזוזות ביתך כנגד לא תחמוד, ביתך ולא בית חברך. אל תקנה בבית של החבר שלך. ואספת דגניך כנגד לא תגנוב, דגנך תאסוף ולא דגן חברך. ובדתם מהרה כנגד לא תרצח, דמן דקטל יתקטל, מי שהורג יהרג. למען ירבו ימיכם כיבוד אביהם, כי נאמר בכיבוד אביהם נאמר וארכת ימים, אז גם כאן יהיה ארכת ימים. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם כנגד לא תנאף. למען תזכרו את כל מצוות, אומר רש"י, לזכור את יום השבת לקדשו, שאף הוא שקול כנגד כל התורה. אני השם אלוקיכם, כנגד לא תענה ברעך את שקר. יוצא שאם אתה מחפש איפה נמצאת המצווה של שבת, איפה היא נמצאת, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי. יוצא שלמען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, זה המקור של שבת בפרשס קרישמה. אז אתה מבין שיש חיבור בין השבת לבין קריאת שמה, בין השבת לבין ציצית. למה? כי בתור פרשס ציצית, ששם נאמר למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, שם מונח השבת. יוצא שהשבת שקולה כנגד כל המצוות, וגם הציצית שקולה כנגד כל המצוות. אם ככה מצאנו כאן חיבור נפלא. רבותיי, בא חזקוני ואומר דבר פלא, חזקוני פרשת השבוע. כותב החזקוני, כל ההולך בשבת בלי ציצית, כאילו מקושש עצים ביום השבת. אחד שהולך בשבת בלי ציצית, כמו מקושש עצים ביום השבת. כך כותב החזקוני, אפשר לראות אותו בפנים. כל אחד שואל מה הקשר? הוא הולך עם ציצית, ציצית זה חורה, לא חובה ללכת. נכון שבשעת כעס של הקדוש ברוך הוא, אמר אותה גמרא, אמר אבטינה, שם מסרת מנוחת, הקדוש ברוך הוא בא ומעניש. שולח מלאך שמעניש מי שהולך בלי ציצית. הציצית אתה חייב רק אם אתה הולך עם בגד ארבע כנפס. אבל כאן כתוב בחזקוני, כל ההולך בלי ציצית בשבת, כאילו מקושש עצים ביום השבת. כך כתוב בחזקוני, והאמת היא שהמקור לזה, זה מופיע גם בתורה שלמה מאותו דבר. רבותיי, בא בני איסוסחור, מאמרי השבתות, מאמר ג' עוד ד', הוא מביא מה שכתוב בילקו שימוני עוד ט"ז, מה הבאנו מקודם? ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו. הבאנו מקודם מה שאומר השם משמואל, ויברך אלוקים את מה הוא בירך? את השמת במן, וקידשו במקושש. אומר הבני סוסחור, בוא תראה מה כתוב בילקו שימוני, ויברך אלוקים את יום השביעי בירכו בעטיפה וקידשו במקושש. מה זה בירכו בעטיפה וקידשו במקושש? איזה עטיפה? של ציצית. שואל הבני סוסחור במאמרי השבתות, מאמר ג' או ד', מה הקשר בין ברכו בעטיפה לקדשו במקושש? אומר הבני סוסחור, פשוט מאוד. הרי אמרנו מקודם בשם התנת ואליהו, שהקדוש ברוך הוא שאל את מוישה רבינו, מפני מה זה חילל את השבת? למה הוא חילל את השבת? מה התשובה הייתה? כי אין תפילין. מה אמר הקדוש ברוך הוא? אני אתן לך ציצית. יוצא שבזכות מי קיבלנו ציצית? בזכות המקושש. אומר הפסוק, ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו. במה קידש אותו? במקושש. במה הוא בירך אותו? בעטיפה. לכן קיבלנו את מצוות הציצית, שמתעטפים בה בשבת באופן נפלא. רבותיי, באה הגמרא במסכת שבת דף חפי, בטח כבר הספקתם לשכוח, הגמרא בשבת דף חפי מספרת סיפור על רבי יהודה ברבי לוי. מה מספרת הגמרא על רבי יהודה ברבי לוי? כך היה מנהגו של רבי יהודה ברבי לוי, ערב שבת,
מביאים לו ערבה מלאה חמין, מביאים לו גיגית עם מים חמים, ורוחץ פניו, ידיו ורגליו, ומעטף ויושב בסדין, בסדינים המצויצים, ודומה למנח השם צבקות. שמעתם? מביאים לו גיגית עם מים, אז לא היה, או כנראה כך נפוץ ללכת לבתי מרחץ, המצווה היום ללכת לטבול לפני שבת, אבל כנראה שהוא לא יכל, הביאו לו גיגית, רחץ פניו וידיו ורגליו, ומה עשה? התעטף בסדינים המצויצים, ישב עם טלית המצויצת. כותב בעל הטורים על הפסוק ועשו להם ציצית, אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתהיו מעוטפים כמלאכים לבושי הבדים, כמו שאני מעוטף, וזה מה שכתוב, ודומה למנח השם צבקות, נפלא ביותר. הרמב״ם, בהלכות שבס, פוסק הרמב״ם, איזה הוא כובד זה שאמרו חכמים, מה זה כבוד השבס? שמצווה על האדם לרחוץ פניו, ידיו ורגליו בחמין בערב שבס, מפני כבוד השבת, הוא מתעטף בציצית ויושב בכובד ראש, מייחל להגבלת בני שבת, כמו שהוא יוצא לקראת מלך, וכך נוהגים בני עדות תימן, להתעטף בציצית לפני שבת, ויש אנשים תימנים שלובשים כל התפילות בשבת, לובשים תלית עד תפילת ערבית של שבת, ראיתי תימנים שגם במנחה מעוטפים בתלית, ונשארים על זה אחרי תפילת ערבית, כל הזמן עם תלית כדי להיות בתלית מצויצת. רבותיי, אף אחד לא מצאנו חוץ מרבי יהודה ברבי לא אישה עשה את זה. מופיע בגמרא במסכת שבת קוף יוטט, תלמדו את זה בעזרת השם, בעוד 20 יום יגיעו לגמרא הזאת, אומרת הגמרא שם, נקרא את הגמרא בפנים, אומרו שרב חנינה היה מתעטף בבגדים נעים, ונעמד עם כניסת השבת ואומר בואו נצא לקראת שבת המלכה. לא כתוב שהוא התעטף בסדינים המצויצים, כתוב שהוא לבש בגדים יפים, ואמר בואו נצא לקראת שבת המלכה. רבי ינאי היה לובש את בגדי השבת בערב שבת, ואמר בואי קלה, בואי קלה, לא מופיע שום דבר בגדים המצויצים. מי היחידי שלבש בגדים המצויצים? רבי יהודה ברבי לוי, והרמב״ם בחר לפסוק כשיטס רבי יהודה ברבי לוי. אומר הרמב״ם להלוכה, יושבים במה? בטלית המצויצת. למה דווקא ציצית צריכים ללבוש בשבת? אם הקדוש ברוך הוא לתת לנו תזכורת, שיגיד שכל אחד יחזיק בכיס שלו מזוזה. מה רע בזה שילכו עם מזוזה בכיס? למה צריכים להתעטף בציצית? מה מונח כאן בציצית הזאת? רבותיי, תשובה נפלאה, מובא בספר שנקרא זיכרון בספר, לרבי יוסף ספיר שטיין, עם הסכמה של רבי חיים מבריסק, הוא מביא דבר של הגאון מווילנה. ובזה יש לנו ביור מה זה ברכו בעטיפה וקדשו במקושש. רש"י הקדוש מביא בשם רבי מוישה הדרשן, למה נשמחה פרשת ציצית למקושש? למה? אומר פשוט מאוד, כי שבת וציצית שקולות כנגד כל המצוות. בא הגאון מווילנה ואומר דבר יפה מאוד, רבותיי, איך אנחנו קושרים את הציצית? מה כתוב בפסוק? וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם. מה זה כל מצוות השם? איך אתה נזכר בציצית בכל מצוות השם? מה אומר רש"י? ציצית בגימטריה 600, כשאתה כותב ציצית מלא, צדיק י, צדיק י, תף, ביחד זה 600, שמונה חוטים וחמישה קשרים, ביחד זה עוד 13. תשאלו אותי, כתוב ציצית חסר בתורה, אין שתי יהודים. כבר שאלת המדרש תנחומה, אומר המדרש תנחומה, לכן כתוב והיה לכם לציצית. הלמד הזה של לציצית זה 30, כנגד שלוש פעמים יוד שחסר לך בכל הציציות, שלוש פעמים ציצית, משלים לך להיות 600. טוב, נפלא ביותר. אם ככה, מה יש לנו? 600 זה ציצית, שמונה חוטים וחמישה קשרים, קיבלת ביחד 613, נפלא ביותר. איך אנחנו מסובבים את השמש? איך מסובבים? אומר המחבר, מסובבים, כך מביא המחבר, בהלכות ציצית, סימן י' א', אומר המחבר, איך מסובבים? 7, 9, 11, 13. אומר המשנה ברורה, זה טעות. זה לא 9, זה 8, כי בספר הכוונות כתוב 8, אבל מה לעשות, אבס יוסף אומר 9. המשנה ברורה מביא בשם ספר הכוונות, גם הבהרייתא מביא, שכתוב 7, 8, כך כתוב בספר הכוונות, והשל"ה הקדוש מסביר למה. כי 7 ועוד 8... זה 15, זה כנגד שם יודקי, ועוד 11 זה כנגד וווקי, אז זה יודקי וווקי, ו13 זה כנגד 1, אז זה השם 1, כך כתוב בשל"ה הקדוש וכך כתוב בספר הכוונות, נפלא ביותר. רבותיי, ישנם בני עדות המזרח שעושים יודקי וווקי בסיבובים, עושים יודקי וווקי, דהיינו 10, 5, 6 ו5, התימנים עושים 7 קשרים של 3,
שבע קשרים, ככה עושים חלק מהתימנים, בלטים, שמים, הבאתי לכם את כל הדוגמאות, כל אחד יכול לעשות מה שנהגו בבית אבותיו. מה שכתוב בבית יוסף, 7, 8, 11, 13, נפלא ביותר. אומר הגאון מווילנה, כך מביא הספר הזה של הרב ספיר, אומר הגאון מווילנה, למה 7, 8, 11, 13? ודאי, י' כ' ו' כהשם אחד, ודאי ככה. אבל אומר, בוא ותראה, כמה מלאכות שבת יש לנו. למתת מלאכות, תל מלאכות שבת, נכון? 39 מלאכות. כמה סיבובים יש בציצית? תל, אותו דבר, 39. אומר הגאון מווילנה, בוא תראה את החלוקה. החלוקה, מה שהוא מביא, היא לא חלוקה כל כך מדויקת. אבל ראיתי בחומשים החדשים של הגרו, שם מחולק החלוקה בצורה מדויקת. מה כתוב? אומרת הגמרא מסכת שבת, יש לנו במלאכות הפת 11 מלאכות. הזורע, החורש, הקוצר, המאמר, הדש, הזורע, בורר, התוכן, המרקד, הלש והאופה. 11. כנגד 11 סיבובים. יש לנו 13 מלאכות בהכנת הבגד. הגוזז את הצמר, המלבנו, המנפצו, הצוברו, הטובה, והמסך, ועושה שתי בתי נירים, והעורק שני חוטים, והפוצע שני חוטים, והכושר והמתיר והתופר שני תפירות, הקורא על מנת לתפור שני תפירות, ביחד 13, כנגד 13 סיבובים. 7 מלאכות בהכנת האור, הצעצבי, השוחתו, המפשיטו, המולכו, המאבד את אורו, המוחקו והמחתכו, ו8 מלאכות שונות, הכותב שתי אותיות, המוחק על מנת לכתוב שתי אותיות, הבונר, הסוטה, המחבר, המבהיר, המכה בפטיש והמוציא מרשות לרשות. כמה יש לנו סך הכל? למתת מלאכות שבת, ארבו עם חוסר אחת, יש לך 39. מה החלוקה? 7, 8, 11, 13. אם ככה עכשיו נוכל להבין דבר נפלא, אם הקדוש ברוך הוא נתן לנו את מצוות השבת, מה הוא נתן לנו מצוות השבת, מה עשה? אמר, רבותיי, נתן לכם את מצוות השבת, ובא מקושש וחיללו, אז מה עושים עם הקושש חיללו? אמר הקדוש ברוך הוא למוישה, למה הוא חילל את השבת? אמר, אני לא יודע. אמר, אני אגיד לך למה. אתה יודע למה? כיוון שאין תפילין, אני אתן לך מצווה ציצית. למה מצווה ציצית? אתה יודע למה? מצווה ציצית פשוט מאוד, כי תחבר אותך ביחד עם השבת. למה ציצית תחבר אותך עם שבת יותר מאשר משהו אחר? כי בשבת יש לך למתת מלאכות שבת. ומה יש לך ציצית? אומר הספר שמי שמעון, עכשיו תבין טוב מאוד למה נשמחה מקושש לציצית. למה? כיוון שיש לך כאן למתת מלאכות שבת, וכאן יש לך למתת קשרים, וברגע שאתה לובש ציצית, אתה נזכר במה? אתה נזכר במלאכות שבת. אז היות והמקושש חילל את השבת, נתן הקדוש ברוך הוא את מצווה ציציס. למה מצווה ציציס? מה מונח בזה? כי הציצית יש בה 39 קשרים, יש 39 סיבובים של השמש. מה הסיבובים? 7, 8, 11, 13. כנגד אותה מלאכות שיש בשבת, שהמשנה מונה, אז זה מזכיר לך את העניין של השבת. אם ככה עכשיו אתה מבין מה שכתוב, ברכו ויברך אלוקים את יום השביעי, ברכו בעטיפה וקידשו במקושש, קידש אותו במקושש. מה קיבלנו כנגד זה? ברכו בעטיפה. אומר החזקוני, כל ההולך בלי ציצית בשבת, מה הוא? כי לא מקושש עצים. למה מקושש עצים? כי כתוצאה מהמקושש עצים קיבלנו אנחנו מה? קיבלנו ציצית שיש בה 39 קשרים על הציצית, כנגד 39 מלאכות שבת. נפלא ביותר, רבותיי. בא הספר להתעדן באבותיך ואומר דבר נפלא, צריך לדעת שזה הלוכה בשולחן אורך שלא כולם יודעים אותה. כתוב בשולחן אורך, מביא המחבר, מביא אבא הריטב בשם השלה הקדוש וכף החיים, שאסור לחתוך את הציצית עם שום דבר, רק עם השיניים. אדם שצריך לחתוך חתיכה מהציצית, צריך לחתוך את זה עם השיניים, כך מופיע משנה ברורה, בסימן י' א', שאדם צריך לחתוך ציצית, לא יעשה את זה עם סכין ולא עם מספריים, רק עם השיניים. וכך אומר אבא הריטב בשם השלו, ואמרתם מוישה, שלא יחתוך בסכין אלא עם שכם בשיניו. מה הקשר בין השיניים לבין הציצית? פשוט מאוד. כמה חוטים יש לנו בציצית? 8 בכל צד, ביחד 4, 32. וכמה שיניים יש לנו בפה? 32. אומר הספר להתעדן באבותיך, היה מגיד שיעור אחד, שמסר שיעור לבעלי תשובה, והוא ראה שאחד הבחורים שם, שהתחיל את דרכו בתשובה, מאוד ראה מצוברה, שאל אותו, מה קרה לך? הוא אומר, כואב לי השיניים, כואב לי מאוד השיניים. אז הוא אמר, אולי לרב יש סגולה שלא תעלה כסף, כי בדרך כלל שיניים כואב 3 פעמים. א', כזה כואב, 2 שמטפלים ו3 בכיס, זה כואב 3 פעמים. הוא אמר, אולי יש לך איזו סגולה שתפתור את כל הבעיות? אמר לו, בדי, תלבש ציצית.
אם יש לך ציצית, יש שם 8 חוטים בכל צעד, 32 ביחד יגנו לך על ה-32, זה כל מי שיש לו שיניים, מי שכבר אין לו זה לא גודל. בכל אופן, כרגע, מי שיש לו שיניים יקפיד על זה, שלא יקצר, נחתך לך אחד, אומר, לא משנה, אחד פסול, לא נורא, יש את השאר. גם שן אחד באמצע נופלת לך, אתה תהיה כמו במבה, זה לא נורא. אבל עדיף שיהיה לך כולם במקום, בסייעתא דשמיא. איך תעשה? אם תקפיד על ציצית. אומר הכף החיים בסימן י"א, אומר, סגולת הציצית שלא יחבו לו השיניים, כותב לנו כף החיים. 32 חוטי הציצית, כנגד למד ב' שיניים שבאדם. אומר הספר חסד לאלפים, לכן בשעה שאנחנו מברכים בציצית, מה אנחנו מברכים? אשר קידישנו מצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. להתעטף זה למד, בציצית זה ב', ביחד יש לך למד ב', שזה שומר שיניים. נלמד ב', זה למד ב' שיניים שבפה, ובדרך הדרוש והחידוד. איך המשנה הראשונה במסכת בבא מציע פותחת? אתם, אני רואה בשבס, מה אומרת המשנה בבו במציע? מה? שניים אוחזים בטלית. מי שאוחז בטלית, השיניים שלו מוגנות. אל תקרי שניים, אלא שיניים. פירוש הדבר, שאם אתה שומר על הציצית, אתה אוחז בציצית כמו שצריך, אז השיניים שלך מוגנות, כמובן בדרך הצחות. אבל יש לנו כאן רעיון נפלא. אם ככה רבותיי, נחזור לגמרא. אומרת הגמרא, רבי יהודה ברבי לא יהיה, היה מביאים בערב שבת, מביאים לו גיגית. והיה רוחץ פניו, ידיו ורגליו, ולובש צלית המצויצת, סדינים המצויצים, והיה נראה כמו מלך, כמו מלאך, כך כתוב, נפלא ביותר, שאלנו, אף אחד לא עשה את זה. הגמרא מביאה בשבת קוף יוטט, אומרת הגמרא, שרב ינאי, אומרת הגמרא, לבש בגדי שבת, והיה אומר בו יקלה, רב חנינה, היה מתעטה בבגדים נעים, מה קרה שדווקא רבי יהודה ברבי לאי, היה לובש סדינים המצויצים? בא הארי הקדוש, ואומר דבר נפלא, אומר הארי הקדוש במסכת שבת זף קוף נון עמוד ב', אומרת הגמרא, תנו רבונון, מעשה בחסיד אחד שנפרצה לו פרצה בתוך שדהו. מעשה בחסיד אחד שהיה לו פרצה בתוך שדהו, היה לו שדה גדול, כמה עשרות דונמים, ונפל שם הקיר, ונמלח עליה לגודרה. הוא חשב איך לגדור אותה, אם הוא יעשה אבנים, יעשה גדר של כזה, יעשה גדר מכזה, חשב. ונזכר ששבת, הוא אומר, מה אתה חושב עכשיו על זה, שבת היום, ונמנע אותו חסיד ולא גדרה, אמר, ככה, חשבתי בשבת על זה, אני לא גודר את זה עכשיו. ונעשה לו נס, אומרת הגמרא, וצמח לו צלף אחד, צלח לו צלף אחד, צלח שמה צלף זה עץ טוב, מוציא הרבה פירות, וממנה היה פרנסתו, פרנסת אנשי ביתו. יצא לו מעץ שדה פרנסה יותר מכל השדה. אומר הירושלמי מסכת שבת, שחשב לגודרו במוצאי שבת, לא בשבת, ואמר, הואיל וחשבתי לגודרה, אינני גודרה עולמית. רבותיי, כותב התז, שממת בשבת היה מתייעץ, איך יגדור בחול, והיה סבור שאין זה חטא, ואחר כך נתחרט, כיוון ששבת חישב, ובשביל זה לא גדר אפילו בחול, כדי שלא יענה במחשבה. חשבתי מלאבה כזה בשבת, גמרנו. אומר המערשו במקום, שאותו חסיד שכח לרגע ששבת, הוא שכח ששבת, אז הוא אכן הוא חשב על זה. לכן הוא חשב לגודרה, ונזכר שהוא שבת, ונמלח שלא לגודרה. זאת אומרת שמה? הוא כנס על עצמו, שלא לגדור את השדה הזאת עולמית. למה? כי הוא ירהר בשבת על המלאכה הזאת. רבותיי, מותר לערר ביזנס בשבת? מותר לערר. אנחנו שרים בשיר בשבת, לא? הרהורים מותרים. הרהורים מותרים, עסקים אסורים, אבל דבר מה? הרהורים מותרים, למרות שאנחנו לא עושים את זה, גם לא מערערים בשבת, אבל הרהורים מותרים. כותב הטור אור החיים סימן ש"ו, והרהור בעסקיו מותר ומכל מקום משום עונג שבת, מצווה שלא יחשוב בהם כלל. וזה מה שכתב, ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ואין אדם יכול לעשות כל מלאכתו בשבוע אחד, אלא יראה האדם בכל שבת, כאילו מלאכתו עשויה, ואין לך עונג גדול מזה. מכל מקום ממידת חסידות, החליט החסיד שלא לגודרה לעולם, ולפיכך נעשה לו נס, וגדל לו שם צלף. רבותיי, צריך להיזהר, אנשים עשו פטנט, שואלים, תגיד, כמה שווה הדירה הזאת? לא בשבת, לא בשבת, כמה זה שווה? אז אומר, זה 3,500 תפוזים. אומרים תפוזים וקלמנטינות, ודנים בשבת. אסור לדבר עסקים בשבת. מבצוח אבצחה ודבר דבר, אסור. מה שהתירו זה מחשבה, אבל גם זה לא תראה את המעשה בחסיד אחד. בויי קורא בו פר של המדלת, אומר המדרש, עשות חפציך ביום קודשי, מכאן שאסור לאדם לצאת לתוך שדה ולדע מה יצרך.
אסור לאדם לצאת בשבת, תראות מה צריך לעשות, לגזום, להשקות, לא אסור לו. מעשה בחסיד אחד שיצא לתוך כרמו לידע מה היא צריכה, הוא מצא שם פרצה וחשב עליה לגודרה, אמר אינני גודרה, עד שחשבתי עליה בשבת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? זימן אילן של נצפה, כוונה לצלף, ועמד וגדרה, וממנו הייתה פרנס, מתפרנס כל ימיו. מהצלף הזה היה לו פרנסה כל החיים. בן פורת יוסף. רבותיי, למה גדל לו צלף? למה לא בננות? למה לא תהנים? למה לא תמרים? צלף אחד, מה קרה? צלף אחד, נכון? צלף זה טוב, נפלא. כותב האריה קדיש לקוטי השעת בשבס, מביא אותו הילקוס הרעובייני כאן פרשת השבוע, מביא השם עמק המלך, מביא גם מהספר גיגולי נשמות לרמו. מה יישא בחוסי דחוד? אתה יודע מי זה החוסי דחוד שעליו מדברים בגמורה? הוא המקושש. המקושש היה אותו חוסי דחוד, שלשיטת רבי עקיבא מי הוא היה? צלופחד. וחזר לעולם כדי לתקן את חטאו. וחסיד זה, היינו רבי יהודה ברבי לוי, שהגמרה מדברת בשבס, דף חפי. למה? כי הרי הגמורה בשבס אומרת, הגמורה בו בקם דף חוק ג' אומרת, כל מקום שנאמר בשס, מה יישא בחוסי דחוד, מי זה? או רבי יהודה ברבי לוי, או רבי יהודה בן בבא. פירוש הדבר, מעשה בחסיד אחד שראה את הגדר, וראה וחשב עליה לגודרה, מי זה היה? מי זה היה? רבי יהודה ברבי לוי. ורבי יהודה ברבי לוי מי הוא? הוא הגלגול של צלופחד. וצלופחד מה היה? זה שקושש עצים ביום השבת. יוצא שבמעשה הזה הוא יחמיר על עצמו שאפילו שגגה של מחשבה בשבת, מה הוא הולך לעשות? הוא לא הולך לגדור אותה. ומה צמח לו שם? לא בננות, לא תמרים ולא תאנים. מה צמח לו שם? צלופחד. מה זה צלופחד? צלף אחד. עוד עץ של צלף אחד. מי זה צלף אחד? איך קוראים לו? צלופחד. פירוש הדבר, בזה רמז שיש לך כאן אסופה. סימן שמה? שבגלגול הקודם מה היה? הוא מת בגלל השבת. ומה עכשיו? בגלגול הזה אומר המדרש, הייתה לו פרנסה. הכל בגלל שהוא שמר את השבת. מי זה לו פרנסה? אומר הבנייהו, בן יהוידע, דבר נפלא. בשבת כשהוא קושש, מה הוא עשה? קושש עצים. ומה עשו לו? סקלו אותו באבנים. עכשיו הוא חשב לעשות גדר של אבנים וצמחו לו עצים. מידע כנגד מידע. אז מה עשה? אז הוא קושש עצים. ומה עשו לו? סקלו אותו באבנים. עכשיו הוא חשב לעשות גדר של אבנים. ומה יצא לו? יצא לו עצים. אומר הבן יהוידע, דבר נפלא ביותר. מקודם מה היה? כיבד את השבת מצד מחשבתו, חשב לגדור את אבנים, נעשה לו טובה וצמח לו עץ. ועוד, לפי מה שאומר תוספות במסכת בבא בתרא, שהמקושש התכוון לשם שמיים, שמחשבתו הייתה לטובה, לכן מחשבתו ההיא הטובה הועילה לו עכשיו לשמור את השבת, גם בקדושת המחשבה. אז המחשבה שלו מה הייתה? לקדש את השבת. השבת מה היה? זה היה מעשה לא טוב, כי הוא חילל את השבת. עכשיו מה? עכשיו המחשבה הייתה לא טובה. למה? הוא חשב לגדור. מה היה התיקון שהוא לא עשה? אז זה בדיוק תשובת המשקל. בא הספר מגדים חדשים, מביא בשם ילקוס הראשוני, בשם ספר שנקרא אור הצבי, רבי יהודה ברבי לוי, גימטריה תו קוף נון בית, גימטריה צלופחד בן חפר. אותה גימטריה, רבי יהודה ברבי לוי, רבי יהודה באלף, אותו גימטריה של צלופחד בן חפר, לומר לך שעושה עוד דבר. בא הספר ילקוס ביורים, של המטיפתא, בגמרא במסכת ביצה, אומרת הגמרא מסכת ביצה דף חפי, על שלושה דברים אמרו שהם עזים, ישראל באומות, כלב שבחיות ותרנגול באופות, ויש אומרים אף עז במעמד דקה, ויש אומרים אף צלף באילנות. צלף באילן הוא חוצפן גדול, חוצפן. כותב רשי, ולא ידענו מה יזוסי. רשי כותב, הוא לא יודע מה הזאת של הצלף. רשי כותב, לא ידענו. כותב הילקוט באורים, אני אומר לך מה היה צצה החוצפה שלו. על פי הארי הקדוש שמה אומר, שהצלף הזה שגדל, גידל לנו שמה, שצלופחד הוא המקושש, לכן גדל שלמה צלף ולא בננות. סימן שמה, שהצלף הזה גילה, שמי הוא המקושש? צלופחד, זה המקושש, כשיטס רבי עקיבא. אז מה אמר לו? אמר לו רבי יהודה בן בתירא, למה אתה מגלה?
למה אתה מגלה? יוצא שהעץ הזה שנקרא צלף הוא גילה מי המקושש. אם הוא מגילה מי המקושש, אז סימן שמשהו חוצפן גדול. כך אומר לו רב יהודה בן בתירא. אז אומר לו, זה החוצפה של ישו. כך אומר הספר ילקוט ביאורים, להסביר את החוצפה של הצלף, נפלא ביותר. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין, אומר הספר שמי שמעון, נוכל להבין שצלוף חד הוא היה רבי יהודה ברבי לוי, והוא אותו חסיד. ולכן רבי יהודה בן בתי, אכן רבי יהודה ברבי לוי היה לובש תווית המצויצת. אף אחד לא לבש תלית המצויצת בתני שבת. למה הוא לבש? למה רבי ינאי לא? למה רבי חנינה לא? רק יצאו עם בגדים יפים ואמרו בואי קלה, בואי קלה. אבל יהוד ורבי יהודה ברבי לוי, הוא היה בגלגול על המקודש, המקושש, ובגלל המקושש קיבלנו מצווה ציצית, כמו שנאמר, ברכו בעטיפה וקידשו במקושש, אז קיבלנו את הציצית בגלל מה? בגלל המקושש. רבי יהודה ברבי לוי, שהיה גלגולו של המקושש, והוא מייסה בחוסי דחות, לכן הוא מה הוא ישב? מביאים לו גיגית אחת, מלאה מים חמים, רוחץ פניו, ידיו ורגליו, ומתעטף, ויושב בסדינים המצויצים, ודומה למלאך השם צבקות. אם ככה למדנו, שפרשה ציציס ניתנה לנו אחרי פרשה סמקוישש, אומר החזקוני, כל מי שלא הולך עם ציצית, כאילו מקושש עצים ביום השבת. שאלנו, מה הקשר? התשובה היא כי בציצית, אומר לנו, הכל מבין לה, יש 39 קשרים. 39 קשרים כנגד למתת מלאכות שבת. אם ככה יוצא שדווקא רבי יהודה ברבי לוי ישב עם גדים המצויצים לתקן את הקישוש עצים של אותו מקושש וצלוף חד, שרבי יהודה ברבי לוי היה הגלגול שלו, כמו שאומר הספר, שאותו גימטריה של רבי יהודה ברבי לוי עם צלוף חד בן חפר זה אותו גימטריה. למדנו כאן את חשיבות מצוות השבת, למדנו כאן את חשיבות מצוות הציצית. אומרים חז"ל, אם היו ישראל משמרים שתי שבתות, מיד היו נגלים. יהי רצון שנזכה לשמור את השבת, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.